בהתחלה הוא אמר, אני רוצה לפתוח רק על עצמי, אבל זה טוב. למה? כי יש, אני בטוח שחלקכם מכירים, אבל יש טכניקות שיווק. יש רגל בדלת, כן? שאתה רק שם את הדלת, בקשה קטנה, שמובילה למה? לבקשה גדולה. ויש רק תחתום פה, ואז אתה מגיע למשהו הרבה יותר גדול. ויש את הטכניקת שיווק של דלת בפרצוף, שאתה אומר, תחתום לי על הוראת קבע ל-20 שנה על משהו, ואז הוא אומר, מה פתאום, הוראת קבע? טוב, אז רק תיתן לי תרומה של 100 שקל. אתם מכירים את זה? כן? אז גם בחדר החקירות, ההתנהלות הזאת, בטכניקות האלה, אתה משחק איתה, מה מתאים בעניין הזה? ואותו דבר, ככה אתה מגיע אל הנחקר. וברגע שהוא אומר לך, אני מוכן רק לפתוח על עצמי, אין בעיה, תפתח רק על עצמך, תדבר רק על עצמך. אבל ברגע שבן אדם עשה את הצעד, אתה אומר, הוא שלך. עכשיו אתה צריך להיות חכם ולתחזק את הקשר הזה.